עמדת מוצא, עמדת מוצא, משתחווים. יופי. איזה סגנון לחימה זה אפשר? עכשיו מחליפים צדדים. איך קוראים לסגנון הלחימה הזה? מיני. פריסטייל. עכשיו אני הולך מיני. פריסטייל. לא, פריסטייל. לא, זה סיבוב שני. לא. אז תגיד מי ניצח? אני. יופי. מפתיע. עומדים יציב. יציב. חזה מתוח. כן. כל הזמן אני אומר מי ניסח. בסדר. נגמרה המלחמה. יאללה, אז תחזור למקום. תעמוד יציב. לא, אני אומר לך שנייה. אחרי שמשתחווים. משתחווים. לא, משתחווים. יופי, עכשיו תגיד מי ניצח. אתה. יפה. מפתיע. יאללה, משתחווים קודם כל. עומדים יציב. זהו, נגמרה המלחמה, עכשיו חוזרים למקומות. עומדים. בסוף הקרב גם משתחווים. משתחווים קודם כל. עכשיו אמרו... לא, בלי לעשות ככה. אני עוד פעם. תן כיף. דווקא זה היה נראה שאתה ניצחת. לא, אני. אתה? אז תן כיף. לא, אתה צריך לתת.